un po'. Enemies in the area. Ok. Ciao. Mi po, mi po, mi po. טוב. יש פה עוד מלא אנשים. הרגתי אותו כבר. הרגתי אותו, הרגתי, הרגתי אותו, הרגתי אותו. ליד אני באיזה שיח, חצי שיח, חצי זה, אני לא יודע רואים אותי, לא רואים אותי. לא. יש לי, יש לי, אני אביא לך רגע. הם נלחמים ממש בקצה השני, ליד עם פה. שקט שם, שקט שם, תן לי רגע לשמוע. מור, קח. קיבלת עם פה. יורי יריות משם. הנה אחד, הנה אחד. אחד למעלה. למעלה גם, למעלה, למעלה. שניים למעלה. אחד עלה אליהם, ראית? אני מתי נשק. בוא, משמאל, משמאל. שולחת פה מתחת למסילות. חשופים, אנחנו שרמו אותה. פה? איך אתה חשוף פה? לא, לא פה. 27 מטר, שניים, פה! הם ברכבת כנראה. הנה הם פה! מסכים כאן! אל תירה סתם, אל תירה סתם! אני טוען לפרק פרק. יש שם עוד אחד, אחי, חמש מטר. כן, אני יודע. יש עוד אחד. מישהו משתעל? חמש מטר. עוד אין פה, אחי. הנה הוא פה. הנה, הנה, אחד מעלה מלא צד שמאל. מת. יש! זיינתי אותם, איזה יופי. כל הכבוד אליעד, יו, זה עבודה. יש עליי מישהו? עמית, עמית, תרוץ אליו. בלי זכוכיות, בלי זכוכיות. חברים שלו באים עליי? אחד מת. נו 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 נו, פה בחדר בימין, זהר זהר. מת, מת. שם באותו מקום. טוב אתה. נו, נו, פתח את המצלחנו! אל תראה עליו, חכה. לא, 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 למה? אני אחשוף את עצמי משמו אנשים. אנחנו צריכים קאבר. תמור. שבור. אה, חסים. הוא פרק פה את השמאל שם. אופה, שומע צעדים משמאל נראה לי? עוד אחד פה, מור, פה, פה! בן זונה, צלף, אחי. בוא פנימה, בוא פנימה. תן להם לריב עם הסקוד. איי, הדביק על השם פצים עושים, דפים, הריוצים. איפה? הוא קם בסלף, הוא קם בסלף!
We've got missiles! Yes! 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 Yes!